המעשים מספרים לנו מי הבן אדם באמת. ואני בספק אם אי פעם הייתה במדינת ישראל ממשלה בה הפער בין ההצהרות ובין המעשים של ראשיה היה כל כך גדול, כל כך גדול. הפער בין ההכרזה של השר בן גביר על כך שנגמרה קייטנה של האסירים, של המחבלים בכלא, ובין השחרור בפועל וללא כל תמורה של מנהל בית החולים שיפה ושל מחבלים רבים נוספים שהם פחות מוכרים, ששוחררו לעזה בחודשים האחרונים. הפער בין ההצהרה והעברה של שר האוצר, שר המגזר, סמוטריץ', בתחילת המלחמה, לפיה עצרנו את כל מה שלא חשוב בתקציב, ובין המיליארדים על מיליארדים המגזריים שהוא ממשיך להזרים תוך כדי מלחמה, כדי לשמור על שלמות הקואליציה. הפער בין הביחד ננצח לבין ההתעקשות להביא חוק השתמטות תוך כדי מלחמה. הפער בין ההבטחות של נתניהו להחזיר את כל החטופים והחטופות ולהביא אותנו אל הניצחון המוחלט, ובין המסמוס של כל עסקה והדשדוש הזה שהוא כופה על הצבא בכך שהוא מסרב שוב ושוב לקדם אסטרטגיה ליום שאחרי. הממשלה הזו מדברת כאילו היא רמבו, אבל בפועל היא בכלל קשקשתה. ממשלה מבולבלת, חלשה. ממשלה שלא מסוגלת לעמוד כנגד גחמות פשוטות של חבריה. אז איך אנחנו מצפים שהיא תעמוד מול חמאס? או מול חיזבאללה? איך בדיוק? ממשלת המחדל והאסון היא גם ממשלה של מילים ריקות. והרי אי אפשר לעצור מחבלים או טילים עם הצרות. מילים ריקות לא יכולות לעלות לשמירה או לצאת לתמרון. מילים ריקות לא ממלאות את הבטן, והן גם לא משלמות את המשכנתה או את החשבון בסופר. המילים הריקות רק מספרות לנו מה הממשלה הזו הייתה רוצה להיות, בזמן שהמעשים שלה ואי העשייה שלה מספרים לנו מה הממשלה הזו באמת. ממשלה רופסת ורעה. מאוד.